גילת סוקרמן לשמאלי, מחיאות כפיים. טוב, אנחנו נתחיל את הדו-שיח, הדו-קרב. אני מקווה שכולנו נשכיל ונלמד הרבה, וזאת בעצם הכוונה. הנושא מרתק אותנו, מפני שזה השפה שאנחנו מדברים, או השפות שאנחנו מדברים. אני מאוד שמח שהגיע הקהל רב, זה סימן להתעניינות. אז ברוכים הבאים לבית לייביק. כל אחד יציג את עמדתו כפי שהוא מבין אותה, כפי שהתגבשה. הוא יכול לעשות את זה בצורה חיובית בלבד, הוא יכול לעשות את זה גם בצורה פולמית, וכך יהיה לנו היסוד להתקדם בערב הזה. אני רוצה לתת רקע קצר. קודם כל, שפה, לפי דעתי, היא אוסף אבסטרקטי של אידיאולקטים, דיאלקטים, סוציולקטים וכן הלאה. שפה היא לא אורגניזם, יותר כמו זן, וההתפתחות שלה דומה יותר להתפתחות של וירוסים. בכל זאת, בארץ, מתחילת המאה ה-20, אנשים ניסו להסביר מאיפה באה השפה הישראלית. כמובן, הם לא קראו לה ישראלית, הם קראו לה עברית. הגישה שלי היא רב-הורית, היא לא גישה חד-הורית. זאת אומרת, הטענה שלי היא שלישראלית אין רק הורה אחד. אני לא טוען שהישראלית היא רק עברית, כמו שרוב האנשים בארץ חושבים. הם חושבים שאנחנו מדברים את שפת ישעיהו עם טעויות לפעמים, ככה אנשים. והיא גם לא הגישה הרוויזיוניסטית במובן שישראלית היא יידיש שיש בה מילים עבריות. הרי אנחנו יודעים בבלשנות שאנחנו פחות מנתחים את השיוך הגנטי של שפה לפי מילים. אז אם הישראלית היא יידיש עם מילים עבריות, הרי שמבחינה גנטית היא עדיין יידיש, עדיין הודו-אירופית. הגישה שלי שונה לגמרי. אני טוען שהישראלית היא בו זמנית גם שמית וגם אירופית. זאת אומרת שהישראלית יש לה לפחות שני הורים. הורה אחד זה יידיש, שהייתה שפת האם של רוב מחיי השפה העברית. ההורה השני זאת עברית, שהייתה שפה מתה קלינית. לצערנו, השפה העברית מתה בצורה קלינית. זאת אומרת, היא לא הייתה שפת אם של אף בן אדם מהמאה השנייה לספירה. באופן סימבולי מדברים על 135 לספירה כסוף העברית, זהו סוף מרד בר כוכבא, שבסופו ובמהלכו אלפי יהודים נטבחו וכן הלאה וכן הלאה, וכמו שאתם יודעים, כבר בימי ישו יהודים רבים דיברו ארמית, הרי ישו דיבר ארמית כשפת אמו, ידע עברית, אבל היא לא הייתה שפת אמו ככל הנראה. זאת אומרת שאני טוען שהישראלית כן מבוססת וכן ממשיכה את העברית, שהייתה שפה ליטרארית ושפה ספרותית, ליטורגית, אבל היא גם ממשיכה את שפות האם של המחיים, לרבות יידיש, מכיוון שיידיש הייתה השפה המדוברת ביותר באותה תקופה. אנחנו מדברים על סוף המאה ה-19, על הפן דה סייקל. יש שני עקרונות שמתווים את התיאוריה שלי. העקרון האחד הוא עקרון המייסדים, ועקרון המייסדים אומר שההשפעה של הדור המייסדים גדולה לאין שיעור מההשפעה של המאגרים שבאים אחר כך. אז ניקח דוגמה את המרוקאים שהגיעו בשנות ה-50. המרוקאים לא השפיעו על הישראלית כפי שדוברי היידיש השפיעו עליה בסוף המאה ה-19. הטענה שלי חזקה מזה. אני טוען שאם המרוקאים, סתם אני לוקח דוגמה את המרוקאים, היו מגיעים לישראל בסוף המאה ה-19, והם היו המחאים של השפה העברית, הרי שהשפה הישראלית הייתה שונה בתכלית מהשפה שהיא קיימת היום. עכשיו, זאת טענה מאוד חזקה, כי אם באמת מרוקאי, נגיד אליעזר בן יהודה היה מרוקאי, השפה שאני הייתי מדבר עכשיו, אני שפת, וזוהי שפת האם שלי, הייתה שונה בתכלית, הרבה יותר דומה לשפות שמיות, הרבה יותר ערבית, עם מבטא ערבי וכן הלאה. אני לא מדבר פה על מילים ועל פונטיקה בלבד, אני מדבר פה על כל חלקי או כל קומפוננטי השפה. פונטיקה, פונולוגיה, זאת אומרת הצלילים, מורפולוגיה, זאת אומרת הצורות, הפעלים, האם יש שורש לכל הפעלים בישראלית וכן הלאה, תחביר, סדר המילים במשפט,
אני מדבר על סמנטיקה, זאת אומרת משמעות, אני מדבר על המיינדסט, על הג'יניוס של השפה, זאת אומרת על שפה, אתם צריכים להבין, שפה זה לא רק מילים וזה לא גם, זה לא רק צורות, שפה זה הרבה יותר מזה, זאת אומרת הג'יניוס של השפה, לא יודע איך לתרגם את זה לישראלית, הוא ללא ספק ג'יניוס שהוא לא שמי בלבד, אלא הוא גם אירופי. זהו עקרון המייסדים. עקרון החפיפה זה העיקרון השני שעליו מבוססת התיאוריה, ועקרון החפיפה או עקרון החפייה הוא מאוד מאוד חשוב. הטענה שלי היא כזאת, אם יש איזשהו מאפיין לשוני שקיים בהרבה שפות תורמות אל השפה הישראלית, והטענה שלי היא שהשפה הישראלית מבוססת על הרבה הרבה שפות, למשל יידיש ועברית, אבל גם פולנית, רוסית, ערבית, לדינו וכן הלאה וכן הלאה. אם יש אלמנט לשוני אחד, בוא נגיד סדר מילים במשפט, האם נושא נסו, האם נושא ואחר כך פועל ואחר כך מושא, או האם זה פועל ואחר כך נושא ואחר כך מושא, ויאמר אדוני אל משה, כמו שהיה בעברית מקראית. אם סדר סדר המילים במשפט קיים, סדר מילים מסוים, SVO, Subject Verb Object, קיים בהמון המון, בהרבה הרבה שפות תורמות, הרי שיש לו יותר סיכוי להיכנס אל שפת המטרה, ככה אנחנו קוראים לשפה החדשה שנוצרת, מאשר אלמנט שלא קיים בהרבה שפות תורמות. עכשיו, אם אתם חושבים על זה, יש איזו משמעות מאוד מאוד גדולה מבחינת שיוך גנטי, כי הטענה שלי היא שלשייך שפה גנטית, לשייך שפה, אוקיי, השפה האנגלית היא גרמנית, השפה הערבית היא שמית, זה קצת מוליך שולל, במיוחד שמדברים על גנזה, זאת אומרת על היברעות של שפה, כמו במקרה של הישראלית, ולא על אבולוציה. הישראלית זה לא תוצאה של אבולוציה, הישראלית היא שפה חדשה בת 100. זאת אומרת, אני כבר לא מדבר על 100% של חלקים בשפה, אפשר להגיד שהישראלית היא 40% עברית, 40% יידיש, 20% רוסית, 20% פולנית, 10% ערבית, 10% לדינו וכן הלאה. אתם רואים שהאחוזים הם הרבה יותר מ-100, והסיבה היא מאוד פשוטה, כי יכול להיות מאפיין לשוני אחד בשפה הישראלית, שמבוסס בו זמנית על 5 שפות, לא רק לשפה אחת. לכן זה מאוד שרירותי וחסר משמעות מבחינתי לעשות את מה שהשטמבאום מודל עושה בדרך כלל, שזה להגיד ששפה יש לה הורה אחד. תודה רבה לגלעד צוקרמן, דוקטור ברוך פודולסקי, בבקשה. תודה רבה. ובכן, אני כאן מייצג את השמרנים מבחינתו של עמיתי גלעד, את הגישה המסורתית. מדוע? קודם כל, מפני שאני כבר למעלה מ-30 שנה חוקר את השפה העברית המודרנית, והעתיקה. 33 שנים אני מלמד באוניברסיטת תל אביב, עוסק בבלשנות שמית, מכיר היטב גם את היידיש, עסקתי בלקסיקוגרפיה יידיש, בתרגמים מיידיש, אז יש לי רקע מספיק כדי לשפוט. כאשר אמיתי טוען שכל התורמים או רובם היו דוברי יידיש, גם כאן יש לי הסתייגות עצומה. מפני שכאשר אני, והזדמן לי לעבור, לעבוד עם גברת לסקוב, אלמנתו של רמטכ"ל לשעבר, שחוקרת את בילויים, והתברר שכל מה שהם כתבו, אם הם לא כתבו עברית, הם כתבו ברוסית ולא ביידיש. כאשר אני קורא בספרות עברית מודרנית, שבתחילת המאה החלוצים בגורן דקלמו את פושקין. הם ידעו יידיש לעתים קרובות הרבה פחות מרוסית. אז כאן עקרון התרומה של היידיש עדיין מוטל בספק, מכיוון שגלעד מקבל את זה מבלי לבדוק. אני פשוט הזדמן לי לבדוק וראיתי שהשפעת יידיש, אין ספק שהייתה, אבל לא כל כך מכרעת כמו שטוען אמיתי. הצרה היא אחרת. רוב הטיעונים שלו פשוט לא מחזיקים מים, כמו שאומרים באנגלית, they don't hold water, מפני שהם לא רלוונטיים למיון גנטי. רבותיי, כאשר
ספורטאי יוצא לאצטדיון לשחק כדורגל, ובאמצע המשחק הוא מתחיל לשחק כדורסל, זה לא משחק הוגן. כללי מיון גנטי נקבעו במאה ה-19 על ידי החוקרים שפיתחו את התיאוריה. והם גילו שיש דברים רלוונטיים למיון גנטי ויש דברים לא רלוונטיים. עקרון האבות המייסדים ומה הם דיברו זה בהחלט עניין לא רלוונטי. אנחנו לא יודעים במקרה של עברית, גם כן זה עניין שמוטל בספק, אבל ברוב מכריע של המקרים אנחנו לא יודעים איזו שפה דיבר השבט האפריקאי הזה לפני שהם התחילו לדבר את השפה המודרנית. גם שם בהחלט, ויש מקרים שאנחנו יודעים, מקרים של החלפת השפה, אבל מי שמחליף את השפה מדבר את השפה החדשה. מיליוני אפרו-אמריקאים מדברים אנגלו-סקסית, אנגלית, ולא איזשהו קריאול אפרו-אמריקאי. ואם אנחנו אומרים אפרו, סליחה, איזה אפרו? באפריקה יש למעלה מאלף שפות, כאשר ההבדל בין יורובה להאוסה הוא בערך כמו ההבדל בין העברית לסינית. אז מה זה אפרו? עכשיו, גלעד לוקח בתור אחד היסודות את התחביר. תחביר אין לו מקום במיון גנטי מלכתחילה, מכיוון שתעשו השוואה בין תחביר לטינית לתחביר צרפתית ותראו שתי שפות כל כך שונות מבחינה תחבירית. אז אין שום קשר. עכשיו, מה כן רלוונטי במיון הגנטי? שלושה דברים. אוצר המילים הבסיסי, לא כל אוצר המילים, אלא המילון הבסיסי. המילה טלפון או טלוויזיה לא מלמדות אותנו על מקור השפה. המילים הבסיסיות, כגון כינויי גוף, עברי גוף, מונחי קרבה, פעלים כגון ראה, שמע, הלך, אכל, כל זה היסוד החשוב ביותר בשפה, וכאן שאלות משפה לשפה כמעט ולא קורות. אז לכן זה רלוונטי, אבל זה לא מספיק. יש גם צורך לבדוק את מה שנקרא מעתק הגאים, את השינויים בפונטיקה שחייבים להיות תקינים. אם אני יודע שנניח בספרדית 8 זה אוצ'ו, ובצרפתית 8 זה וי, אין אפילו הגה אחד משותף. אבל אם אני חוקר ומוצא שהצירוף הלטיני קט הופך באופן אוטומטי בספרדית לצ'ה, ואנחנו מכירים עוד מילים כגון נוצ'ה, מנוקס נוקטיס בלטינית, ובצרפתית זה הופך לאי או אי, כלומר קל מאוד להוכיח את זה על ידי מחקר מעמיק של היסטוריה של השפה. קודם כל, מה שמעניין בשאלה שנשאלה, הוא שהיא באה בדיוק בשלב הנכון, כי אני באמת הזכרתי שרוב תומכי התיאוריה המסורתית שהישראלית היא עברית אכן חושבים שהישראלים לא יודעים לדבר עברית כמו שצריך, ויש פה עילגות ורדידות וחוסר תרבות ואוצר מילים הרבה יותר נמוך ממה שהיה לפני 200 שנה וכן הלאה וכן הלאה. באופן בסיסי אני מתנגד בתוקף לכל מה שאמרת. אני חושב שיש פונקציה לכל מילה, לכל ביטוי שדובר ישראלית אומר. הפונקציה היא לפעמים לא ברורה, אז למשל שאומרים כאילו, אתה גם משתמש בכאילו, ללא ספק יש איזה פונקציה. זאת אומרת ש
הפונקציה לפעמים היא לא פונקציה ברורה לך, לפעמים זה ניואנס אולי שקשור בחבר, באופי החברותי בין הבן אדם שמדבר וכן הלאה. אם יש לך טענות לגבי רדידות תרבותית של הישראלים, אתה יכול להפנות את הטענות האלה לדברים אחרים לגמרי, זאת אומרת אולי, אני יודע, אני לא בדקתי, אבל אולי יש איזושהי בעיה בחינוך. סליחה, רציתי לשאול שתי שאלות פשוטות מאוד. כן, לתת לגלעד משפט אחד בעברית של תימנים מלפני 100 שנה, או של ישעיהו בן נון, או ישעיהו, או כל גיבור אחר מהתנ"ך, מצד אחד, מצד שני משפט פשוט ביידיש. אז מה ישראלי מצוי יבין היום? תגיד לי, אתה אמרת על מבנה העברה, אני מצטער, זה שקר גס, מכיוון שמבנה העברה ביידיש הוא כל כך שונה ממבנה העברה בעברית. כשאני אומר ארשטנס בפעם הראשונה, יש לי רשתנסה, יש לי חמישה יצורים בסוף העברה. בעברית רק שלושה יצורים, וגם זה רק במילים שאולות, אין במילים מקוריות. אם אני אומר לא בפעם הראשונה, אלא בפעם האלף, אני אומר לך, עדיין זה לא בפעם האלף, אבל אני חושב שנגיע גם לאלף. צום טויזנצטנמול. יש שישה יצורים בסוף העברה. האם עברית מאפשרת זאת? תשובה, כן. תשובה לשאלה הראשונה, הבנה הדדית היא לא קריטריון, היא לא אינדיץ בקביעת שיוך גנטי. לגבי מבנה העברה, וזה בדיוק העניין, שיש פה איזושהי מניפולציה, כי הרי דיברנו על היפני שמדבר באנגלית, למרות שהוא לא למד אנגלית, הוא רק מסתכל במילון מה זאת המילה, והאנגלי יבין אותו. אז מה, אז הוא מדבר יפן? אז הוא מדבר אנגלית? לא, הוא מדבר יפנית. לגבי מבנה העברה, מבנה העברה של הישראלית הוא מאוד פשוט, הוא CV, זאת אומרת, consonant vowel או ייצור תנועה, אחר כך יש משהו, זה יכול להיות ייצור, זה יכול להיות תנועה, ואחר כך יש ייצור אופציונלי. אז למשל אפשר להגיד קמת בעברית, אני מדבר על עברית. זאת אומרת זה CVXC, מקסימום CVXC, זאת אומרת ייצור, תנועה, משהו, ייצור. מבנה העברה של הישראלית, אני מצטער להגיד לך, זה CCC VCCC, זאת אומרת ייצור, ייצור, ייצור אופציונליים, תנועה, היחידה שהיא לא אופציונלית, וייצור, ייצור, ייצור אופציונליים. זאת אומרת, אני יכול להגיד קציצה, שרימפס וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת שבאמת, ואני מסכים עם ברוך, שהדבר היחיד שלא קיים בישראלית וכן קיים ביידיש, הוא הייצור הסילאבי. למשל ארשטנס וכן הלאה. אבל זה הדבר היחיד, ויש לזה גם הסבר. כשאני מדבר על היידיש ועל שפות אירופאיות, אז אני חייב להגיד שיש דבר שנקרא Standard Average European. זאת אומרת, אירופית ממוצעת סטנדרטית. אין ספק שבאות השפעות. וכיצד באה ההשפעה השומרית על העברית דאז? וכאשר אתה דיברת על עברית מאוחרת או ארמית שהיא גם כן ייצור כלאיים, כי יש בה השפעה יוונית, והשפעה יוונית זה מילים, זה בדיוק כמו מילים צרפתיות באנגלית, ומי שאומר שאנגלית היא גם גרמנית וגם רומנית, אני מצטער, זה פשוט לא נכון עובדתית. כאשר אתה פתאום החלפת את המושג, אתה אמרת שעברית שפה שמית והודו-אירופית, עכשיו אתה מדבר על average European. תראה, יש כללים, אמרנו שאנחנו קובעים איזה קו הסיום, שזה בעצם קו התחלה למחשבה. אני רוצה להודות לדוקטור פודולסקי, לדוקטור צוקרמן.